كيف حالك؟ שלום חביבי. אתם באות לשיעור היום? כן. שומע? אתה מתחיל בה, ה1, ואז ד' 2, ואז ה2. בסדר? הפרויקט הזה התחיל בקיץ, בפגישה משותפת שלי ושל גדעון ידין. חשבנו על שיתוף האוכלוסייה הערבית, וגדעון העלה רעיון מדהים של לימוד השפה העברית דרך משחק הכדורסל. הוא אמר לי, ילד שיודע 1,000 מילים מהשפה, הוא דובר השפה. בנינו תוכנית משותפת, ומשם זה היסטוריה. בשבילי להיכנס לבית ספר יסודי זה אירוע. אני לא הייתי מהתלמידים הטובים, אבל מורד ואחמד קיבלו אותנו מאוד יפה, הסבירו לנו את האתגרים שעומדים בפניהם, והאתגר המרכזי שהם ציינו זה הנושא של לימודי עברית, וכמה זה חשוב לילדים ללמוד עברית, ולא היה לי ספק שהם ירימו את הדבר הזה ביחד עם רון והצוות, וזה הרבה מעל הציפיות שלי. בוקר טוב! בוקר טוב! מה שלומכם? היום נתעלם, שו אני נתעלם בעברני? כדורסל. נלמד לדבר בעברית. מוכנים להתחיל? כן. מוכנים להתחיל? כן. כשאני אומר אחד, מספר אחד צועקים אחד. כשנכנסים לחישוק, את הצבע של החישוק. מספר 10! נכון! אני פייר, אני מנצרת, אני גר בחיפה. אני משחק כדורסל כבר 16 שנים. אני שיחקתי כדורסל בכל מיני קבוצות שהן קבוצות יהודיות, והאמת שהעברית עזר לי לנהל שיח, להתחבר אליהם. אם אני לא הייתי מדבר עברית זה לא היה קורה. הגנה! ימינה! ימינה! שמאלה! שמאלה! ימינה! ימינה! אחורה! אחורה! קדימה! קדימה! היום למדתם עברית מעולה, השתפרתם, הפכתם להיות ספורטאים יותר טובים. איך היה לכם? כיף כאן? נהנתם? יופי. היוזמה הזו עוזרת לי ליישם את האתגרים ואת היעדים שהצבנו לעצמנו בתחילת השנה. זה להקנות ביטחון עצמי, כישורי שפה עברית, אורח חיים בריא, ספורט. לא האמנתי שזה יצליח בצורה כל כך משמעותית. כי ילדים זה עולם ומלואו, ילדים זה מיקס גדול. והביטחון העצמי ממש עלה אצל הילדים האלה. תמיד בחברה הערבית, כאילו הילדים שיחקו כדורגל, הבנות ישבו בצד, פתאום אני רואה את הבנות משתלבות, מחכות למשחק, באות מוכנות לשיעור, הן בגדי ספורט, יוצאות לקלוע על הסל, כי מנהל בית ספר זה אחד היעדים שהבנות ישתלבו, ויש פה התלהבות. הלו. כחול. יאללה רוח. הלו! באסיפה של חמישי עם הצוות, אחת המורות אומרת לי, אבל אחמד, כולם אוהבים את ריאל מדריד, את מסי, את כדורגל, פתאום אתה מביא להם כדורסל. אמרתי, אני הולך על זה, בוא ננסה, בוא נלך לפיילוט הזה. זה העלה את הביטחון העצמי ואת החוסן אצל התלמידים, להשתלב, להעיז, לבקש, להיות שותף, דרך השפה ודרך הספורט ודרך הכדורסל. ما شو شقتي ماخي أوهافين ببيت السفر؟ أي حصة بتحب تتعلموا ببيت السفر؟ سبورت. كان ما أصير بشور سبورت. يعني احنا سحكين. يوبي مسحكين كدورجل كدورسال. אהלן, מה נשמע? ברוכים הבאים. תודה, אהלן. מה נשמע? לאורך כל
כל השנה יצא לנו לבקר בהרבה בתי ספר ובהרבה קהילות שונות. למדנו להירתם לזה כקבוצה וכשחקנים. שתיים לקבוצה של גיל! אני חושב שזה משהו חשוב ונכון. I think it's very important for them to learn Hebrew. Also for me, it's important. Through the sports, I think we can do it. So that's a way to connect, to learn how to speak Hebrew a little bit better. בפעם הראשונה שהזמנו אותם לבוא, לא ידענו לדמיין את האפקט ומה זה יעשה, אבל בפועל, כשעוצרים אוטובוסים ויש פתאום 80 ילדים ו100 ילדים שיורדים עם חולצות של הפועל העמק, עם המורים שלהם יושבים ומעודדים את הקבוצה, אז הדבר הזה הוא לנו מאוד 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 משמעותי, כי כדורסל מבחינתנו זה תמיד לא רק כדורסל. אחד הרגעים הכי טובים שלי בתוכנית הזאת, זה דווקא שהייתה אימא שהגיעה אליי בסוף השיעור, עצרה את השיעור ואמרה לי, אני רוצה להגיד לך תודה. הילד שלי חוזר מאושר הביתה, הוא נהנה מספורט, הוא הולך אחרי צהריים לשחק עם חברים, הוא פתאום מדבר עברית בביטחון, וזה היה הרגע שבשבילי שווה הכל. אני לא יכול לפתוח את מה שיש לי בלב, מה שאני יודע על הילדים. יש ילדים שלא יוצאים, פשוט מאוד לא יוצאים מהבית. זו החוויה הכי טובה שנעשית להם. ילדים שבמקום לשבת סתם שזרוק ברחוב, אין לו מענה. אני לקוח אותו למשחקים, ואז הוא מושמע ומקשיב להנחיות, ואני מחזיר אותו למסלול.